יום ירושלים שנחגג השבוע מציין יותר מכל את הקונפליקט בתוך החברה הישראלית בנושא חלוקת העיר. יום זה היווה טריגר עבור ארגונים חברתיים לספק תמונת מצב של העיר החצויה. דוח האגודה לזכויות האזרח הפנה זרקור אל ההפקרה המוחלטת של השכונות שמעבר לחומת ההפרדה. 75% מתושבי ירושלים המזרחית חיים מתחת לקו העוני. מתוך 23 לשכות רווחה, רק 5 מוקצות למזרח העיר. כ-90% מהקטינים הנזקקים לטיפול נפשי אינם מקבלים אותו. שליש מהאדמות הפלסטיניות בירושלים הופקעו מ-67 לטובת בנייה ליהודים, וכ-35% מהשטח המתוכנן בשכונות הפלסטיניות מוגדר כשטח נוף פתוח שאסור לבנות עליו. בכל השכונות יש מחסור אדיר בבתי ספר, גני ילדים, טיפות חלב, סניפי דואר ומגרשי משחקים. גם עיר עמים התייחסה ליום ירושלים בכנס שהתקיים השבוע. רבע מכלל אוכלוסיית מזרח ירושלים הולכים משם כי זה המקום היחיד שבו הם עדיין יכולים להיות חלק מירושלים, שהם לא מאבדים את תעודת התושבות. אבל התושבות הזו, מה שהיא מקנה להם, היא כמשקל התעודה, לא יותר מזה. הם עדיין חלק מירושלים, אבל עיריית ירושלים מתעלמת מהם לגמרי. וכשאתה מסתכל על המדיניות הזו שגורמת לפלסטינים להגר מתוך ירושלים עצמה אל השכונות מעבר לגדר, אתה רואה בעצם את איך ישראל מסתכלת על הפלסטינים במזרח ירושלים. אלה הם בעצם התושבים שאנחנו לא רוצים אותם. אנחנו רוצים את האדמה שלהם, אנחנו רוצים את הבית שלהם, אנחנו לא רוצים אותם. אז אנחנו שולחים אותם שם מעבר לגדר. אבל האנשים האלה הם שם שוב כי הם מתעקשים שהם ירושלמים, והאנשים האלה הם חלק מהעיר הזו. בסופו של דבר הם ואנחנו חולקים את העיר הזו.